כמה פלאפל? 12. אוקיי, זה עדיין סביר 12. שקשוקה 12? אה, חצי מנה. 12 מנה פלאפל? 10 כדורים. שבוע שעבר זה לא היה אותו דבר? שבוע שעבר זה לא היה אותו דבר? לא, אתמול היה באמת... אני עשיתי רק אחד, ואז נתתי... מה הכדורים עומדים? זה אני שואל אותך, אם זה לא היה אותו דבר. לא, שארבעתם היו... וואו, זה הילד, צמת לב. בסדר, אני... בשקוף חמוץ, סיפור. אתה יבוא הילד, אתה הולך. עכשיו הילד אני הולך. זה משמריך. אתה רוצה משהו ממשלי? זה אני שואל. אתה רוצה משהו ממשלי? שלום. מה לך, חבר? מנה פלאפל, אבל יש כדורים ישר מהאש, מהצ'יפסר? אין לי בעיה, עיקר שיהיה חם, שיהיה טעים. כן, כמה כדורים אתה שם בפיטה? שבע. שבע? סבבה. שיהיה 7-8 דקות, נשים את העינות. נשים 5 דקות. בינתיים, פוסטת שמש. פה ברז שטופי ידיים. אפשר לשטוף פה ידיים? אה, תודה. שבע תספיך בא לשים בפית האלף כלום פלאפל חצי מנה שמונה כן מנה שלמה 12 בגט 18 חמגשית 20 סביך 10 חצי מנה מנה סביך 14 בגט 20 שקשוקה חצי מה-12 פיתה 17 נראה אם נשאר אחרי הפלאפל אני אנסה גם שקשוקה יש גם שניצל 23 בפיתה משורח טוב Yeah.
גם בגט? איזה שתי קשיות? אני. מה לשים? לחומוס, טחינה. מה עוד? סלט. קצת עגבניות, מה? לא, בלי מלפפון. קוף חמוץ. בצל. וסחוג. כל המנה עשית אפילו. אוקיי, זה שתי... מקבלים אשראי או רק מזומן? אשראי, גם מקבלים. אוקיי. בשתייה, בשתייה? בשתייה. קשה עם השעון? אוקיי. קצת סלט, קצת... חומוס רוצה? נגיעה חומוס. חריף בצל? סלט? נותן לי אישור. ו? נראה טוב. מה לשים בבגט? חומוס חריף. עבר האשראי? חומוס חריף, כן, יצא קבלה. מצוין, סבבה. כך שעבר. קצת מהבצל. קצת בצל. ניתן כדור. קצת מה... סלט קצת. וואו וואו. זהו. שרים. בסוף... שרים. עם אמבה וקוף חמוץ וטחינה יהיה עוד יותר טעים מה מעולה גם ירוק בפנים מעולה פלאפל מעולה
יש לכם היום שקשוקה? יש שקשוקה? שקשוקה יש היום? לא, לא. אוקיי. עד שעה אחת. אוקיי. אפשר לשים לי עוד כדורים על האש? שיהיה חם? עוד כדורים? אני רוצה עוד מנה. מה אני שם? היה טוב. לא נראה לי מתאים לפיטה. לחמוצים. לשיפקה. אני לא חובב שיפקה. אני אוהב את הפלפלים, הצ'ילי הירוקים, החריפים. אבל שיפקה דווקא לא... אבל אני אוהב קוף חמוץ. קוף חמוץ עם הפלאפל או משהו משהו. כן. הפלאפל פה מעולה. בשבילי? חומוס טחינה, קצת עגבניות, קצת עגבניות, כרוב חמוץ, בצל והרבה סחוג. הרבה סחוג. לא נורא. לא נורא שיהיה גם למעלה. טוב, אני משלם באשראי עם השעון. הזמנה? כן. טוב, תגיד לי אם עבר או לא. ענה, פיתה מלאה, פיתה מלאה כמו שצריך, נראה טוב, רואה, אני מת על סחוג, סחוג ירוק. גם טעים, קריספי בחוץ, רך בפנים,
מעולה. תודה אחי. נו, פאפל מעולה. נו. איפה האמבה? אפשר לשים קצת אמבה וטחינה? היי, תודה. תודה, תודה. חסר לי האמבה. כן, תודה אחי. קחתי Thank you.
היה טוב. ביי, תודה. ביי, תודה. תודה.